שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטוי. זוכרים את בנבאו, התורמי לגו איכותיים שראיתי לכם פעם? הנה המכונית, הופה, שהיא גם הייתה על שלט רחוק, ממש מגניב. אז תודה ענקית לחברת ריטקו ולשולי במיוחד על כך ששלחו לי את הסט הענק הזה של ספינת הקרב. זה באמת ספינה ענקית, היא באורך של 69 סנטימטר, גובה של 24 סנטימטר, באמת ספינת קרב מאוד גדולה, והיא מורכבת מ-858 חלקים, וזה נועד לגיל 5 פלוס, שזה מעניין, כי בדרך כלל הרכבות כאלה גדולות דורשות קצת יותר. עכשיו, המסקנה שאני הגעתי פעם הקודמת, שחברת בנבאו זה חברה שעושה תואמי לגו מצוינים. אנחנו בנינו אז את הג'יפ והכל עבד פרפקט, ההוראות היו ברורות, וזה ממש מגניב. אז ככה תראה ספינת הקרב שלנו אחרי שנרכיב אותה. יש פה עוד כל מיני ויזרים, עוד מסוק אני רואה, ועוד ספינה קטנה ליד. טוב, מעניין איך זה יהיה הפעם. אתם מוכנים להרכבה הזאת? היא בהחלט הרכבת הלגו הכי גדולה שעשיתי אי פעם. הוצאתי את הכל מהריזה, וכפי שאתם יכולים לדמיין, יש פה המון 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 חלקים. זאת הולכת להיות הרכבה ארוכה וכיפית במיוחד, כי מי לא אוהב להרכיב ספינת קרב מטורפת. עכשיו, אנחנו מקבלים פה כמה חוברות. זה החוברת הגדולה, שהיא מראה לנו איך להרכיב את ספינת הקרב, שלב אחר שלב, הכל ברור. ויש עוד שתי, או אפילו שלוש חוברות קטנות כאלה, אחת בשביל לבנות את הסירה הזאת, סירת הצלה, אחת בשביל לבנות מסוק, ואחת בשביל לבנות טנק קטן. יש לנו גם מעין פרסומת של מה סוגי האנשים שיש להם, כאלה, הם נראים שונה משל לגו, אמרתי לכם גם פעם הקודמת, כי לדעתי הלגו, על הבן אדם של לגו יש פשוט פטנט, אז יש צבעים, יש משטרות והכל, ויש גם מדבקות. אתם מוכנים, מתחילים את ההרכבה בהילוך מהיר בעוד 3, 2, 1, גו! Stop.
דן, סיימתי, ווואו, וואו, ווי וואה. זה פשוט מטורף. אני חושב שזה לקח לי כארבע שעות, אבל זה תענוג פשוט, תענוג, חבר'ה, כאילו, וואו, זה פשוט סט מאוד מאוד איכותי, באמת, במבאו, כל הכבוד לכם. סט שהכל מתאים מצוין, הכל עובד כמו שצריך, אתם רואים, אין פה פערים או משהו, כל דבר פשוט מושלם, מאוד דומה לאיכות של לגו, באמת מאוד דומה. וזאת ספינת קרב ממש מגניבה, כמו שאמרתי, 800 ומשהו חלקים, שזה פשוט מדהים, בואו תסתכלו, איזה גודל הדבר הזה. וואו, ואיזה פרטים, ודברים זזים פה, כן? ישנו פה תותח שאפשר להזיז אותו, להעלות אותו למעלה ולמטה, פה תותח, פה טילים. הרכבתי את האנשים, שמתי אותם גם פה, וזה פשוט, חבר'ה, תראו איזה יופי. באמת ענקית, אני בחיים לא הרכבתי לגו כזה ענק, באמת שלא, ונהניתי מכל רגע. יש גם שלוש תוספות קטנות, יש לנו את הסירה הזאת, יש לנו מעין טנק קטן, ויש לנו גם מעין מסוק קטן, שזה מגניב, יש פה כמה טילים שאפשר סתם להניח פה, ואת האמת, אני לא השקעתי בלבנות את השרשרת, אבל אפשר לבנות שרשרת, ויש פה מנגנון שאפשר לגלגל אותה אליו, ואפשר לחבל לשרשרת הזאת עוגן, ובאמת להעלות אותו, להוריד אותו. אני לא השקעתי ברכבת השרשרת, כי אחרי ארבע שעות, אני חושב שאני כבר פשוט לא מסוגל. אבל חבר'ה, פשוט תענוג, תראו איזה יופי, הכל זז, ספינה ענקית, כבדה. וואו, חבר'ה, פשוט להציג את זה ולהתגאות בזה. ומה שאני אוהב בזה זה כמובן את המחיר. בנבאו, כמו שאמרתי, הם מאוד קרובים באיכות ללגו. המחיר אבל, הרבה יותר זול מלגו. על סט כזה ענק, אנחנו משלמים 400 שקל. כשבלגו, כזה דבר היה עולה לא פחות מ-800. זאת אומרת, זה פחות או יותר חצי מחיר, והאיכות מאוד מאוד טובה. אז אני באמת יכול להמליץ על הרכבה נהדרת וכיפית. מה שכן הייתי אומר, שגם אמרתי את זה פעם קודמת, האנשים שלהם קצת מוזרים, הרגליים בעיקר, השאר בשר ראש ענק כזה וזה, אבל סך הכל הם נורא חמודים. ועוד משהו שאני רוצה לציין, שחוברת ההוראות הייתה מצוינת. הכל היה ברור, באמת ידעתי איפה לשים כל דבר, לא היו בלבולים, הכל באמת טיק-טק כמו שצריך. בקיצור, במבאו, כל הכבוד, תודה רבה חברת ריטקו ושולי במיוחד. אז חבר'ה, בבקשה תרשמו בתגובות למטה מה אתם חושבים על הסט הזה, והאם באמת הייתם מוכנים לשלם פי 2 עבור סט מקורי של לגו, או שבנבאו באיכות כזאת מתאים לכם שזה פחות או יותר חצי מחיר מהלגו. אז אני מאוד רוצה לשמוע בתגובות מה אתם חושבים על זה. וחברים, אם נהנתם מהרכבה הזאת, אני כמובן אשמח אם תשימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לרשומים, תלחצו על הפעמון בשביל להיות מותקנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.